בוקר טוב לכולם, אנחנו לומדים היום בעזרת השם מאמר ממועדי ישראל, אדם ומה שביניהם, מאמר על פורים. מאמר נקרא על הניסים, שהיא תוספת מיוחדת שאנו אומרים בתפילת עמידה ובברכת המזון בפורים. אומרים אותה גם בחנוכה קצת באופן שונה, ואנו מבקשים קצת לעמוד על התוספת החשובה הזאת בתפילה ולהבין אותה קצת יותר. אנחנו אומרים בתפילה על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל הנפלאות ועל הנחמות שעשית לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה, בימי מרדכי ואסתר, בשושן הבירה, כשעמד עליהם המן הרשע, ביקש להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד, ב-13 לחודש 12, וחודש אדר, ושללם לבוז, וכן הלאה. אנחנו מודים בנס. אומרים את זה בתפילת מודים, אנחנו מודים, יש את ההודעה בנס, אבל מה הוא נס? אז בואו ננסה להבין קודם כל מה הוא נס, ואחר כך נראה מה זה אומר לנו. למדנו שנס היא תוצאה שמתרחשת מעבר לחוקים הרגילים. אדם חי במציאותו חוקים שונים. כאשר פועלים חוקים של העליון במציאות של התחתון, או החוקים האמת שהם אותם חוקים, אבל היות וההתבטאות שלהם בעולם העליון הוא שונה מעולם התחתון ממנו, לכן זה נראה כנס. לדוגמה, יש ניסים שבהם הם רק לא קורים בזמן הנכון. למשל, גשם שיורד בקיץ, לא הייתה עננות, פתאום יורד גשם. מנוגד לחוקי הטבע הרגילים, יכול לחשב כנס. הוא לא מנוגד לטבע, כי גשם יורד. הוא רק לא רגיל לחוקי הטבע. על דבר לא רגיל, לעתים אנחנו קוראים לו נס. יש ניסים גם שמתרחשים באופן שונה מההסתברות הרגילה. אם אדם יזרוק מטבע ויצא לו ב-80% מהפעמים צד אחד של המטבע, אז זה יחשב כנס. אם כמובן המטבע מאוזן יוצא 50% צד אחד ו-50% צד אחד. יש ניסים שהם שונים מכל חוקי הטבע שאנו מכירים. למשל, אם אדם שנפטר מן העולם, אתה הולך ברחוב ועומד מולך ומדבר איתך, אז זה לא בגדרי הטבע. אז אם מישהו מדבר עם המתים, והיות וזה לא בגדרי הטבע, אז זה נקרא נס יותר פלאי. אני רק רוצה להגיד הערה קטנה, יש אנשים שמנסים לקצר את דרכי העבודה, את אותו תהליך שהם צריכים לעבור על ידי ניסים. מחפשים קמעות וברכות מרבנים, מגידים או מחשבים למיניהם, כדי שלא יצטרכו לשלם ביגיעה הנפשית הנצרכת, כדי לעשות את המעבר, את ההתמרה, מנפש כזו לנפש אחרת. למשל, מנפש שהיא אנוכית, גאוותנית, או נפש שהיא עצלה, לנפש שהיא חרוצה, מנפש כועסת, לנפש שלווה. רוצים ברכה, או מצאו להם עוד צורות, תרופה. אומרים, ניקח תרופה, והתרופה תעשה בשבילנו את העבודה. לעתים אנשים מבקשים תוצאה שלא מגיעה להם באמת. זה סוג של הימור.
הם מוכנים לקחת הימורים, לשלם לא מעט על כרטיס הימור, כדי לזכות, לקבל למשל מזכורת גדולה שלא מגיעה להם. אולי הם יזכו בלוטו, אולי הם יקבלו ברכה ואז תהיה להם יותר פרנסה. אבל אם נחשוב על זה טוב, האמונה בניסים, וכמעט כל אדם מאמין בנס. מדוע? כי הוא יודע שיש עולם יותר גדול, יותר גבוה מהעולם שבו הוא נמצא. ואם יש עולם יותר גבוה, והוא מרגיש שיש עולם יותר גבוה, אז הוא יודע שהעולם היותר גבוה יכול לפעול בצורה יותר חזקה לעולם יותר נמוך. או אפילו חומרים שהם לא גלויים, שהם נסתרים, יכולים לפעול יותר מחומרים גלויים. למשל, המחשבה, או אפילו כוח החשמל, או כוח האטום, יכול לפעול בצורה מאוד חזקה, יותר מאשר פעולות חיצוניות. אז אם זה כל כך פשוט, שכוח של עולם עליון יכול לפעול על עולם תחתון, מדוע שהבורא לא יחולל לנו ניסים, וישמיד את כל אויבינו, ויעשה נס ונהיה אוהבים אחד את האחר? כך ייתן לנו את מבוקשנו. רצינו יתר דבקות, רצינו אהבה בין אחד לאחר, שייתן לנו לאהוב ולהיות נאהבים. אז נס באופן רגיל הוא לא טוב, כי הרי הבורא יכול לעשות ניסים. הוא יכול גם לשנות את ליבו של האדם, כמו שכתוב, ויכבד את ליבו. אדם מקשה את ליבו של פרעה, ויכבד את יד ליבו. מדוע? הוא יכול להכביד את הלב. אם הוא יכול להכביד את הלב, אז למה שלא יקל לנו על הלב, הוא יכביד את הלב בדברים לא טובים? אלא, אנחנו חייבים לעשות עבודה, ותכף ננסה להבין גם למה, אבל לעתים כן מתרחשים ניסים. כשמתרחש נס בעם ישראל או לאדם, זה רק כדי להשריש את הידיעה אצל האדם שיש עליון ממנו, שמשם באה ההתרחשות הניסית של האדם. אבל יחד עם זה צריך לדעת ששום דבר לא ניתן בחינם. גם אם מתרחש לאדם נס וקרה לו משהו ניסי, הוא צריך לשלם אחר, עליו אחר כך. זה כמו שנתנו לך הלוואה. אבל צריך לפרוע אותה, צריך לשלם. ואנשים הם קמצנים, הם לא רוצים, הם רוצים שלא לשלם. כולנו. כי אנחנו מטבע של רצון לקבל, והרצון לקבל בא מהאפר, מהאפר באת ולאפרת שוב. כך הוא הרצון לקבל. ואם לא נקשור אותו למשהו גבוה ממנו, אז הטבע שלו הוא טבע של עצלות. כמו שכותב רבי חיים ויטל בשערי קדושה. והעצלות הזו, כאשר אדם נוהג בה, היא מביאה לעצבות, והעצבות הזאת היא מביאה לעוד יותר עצלות, וכך האדם מתגלגל לתוך תחתית אפלה של עצלות וחוסר רצון לתשלום, ומפה הדרך מאוד קצרה לפחדים ובדידות. אנחנו מתפללים להשם על הרבה מאוד דברים. כל יום שלוש תפילות, בכל תפילה יש בקשות. השיב השופטינו כבראשונה, קבץ יצחק עמך ישראל. מבקשים הרבה דברים. ברכנו, ברך עלינו את השנה הזאת, את כל מיני תבואתה. מה זה ברך עלינו את השנה הזאת ואת תבואתה? לך, תחוש, תזרע, תקנה שנים טובים, תשקע כמו שצריך, יהיה לך תבואה. שמה אתה צריך להתפלל על זה? אתה רוצה רפואה, תאכל בריא, תהיה אדם שלב, תנשום אוויר טוב, תלמד תורה, תהיה פעיל, תעשה ספורט, תהיה בריא. מה הבעיה? למה אתה צריך להתפלל על רפואה, רפאנו השם?
ואני רופא. למה אתה צריך שהשם ייתן לך את זה? אלא מה? אנחנו יודעים שהכל בא מהעליון, והתפילה לא נועדה לכך שכך יקרה, כי הרי יותר ממה שהעגל רוצה לנהוק, הפרה רוצה להניק, יותר ממה שאנחנו רוצים לקבל, הבורא רוצה לתת לנו. מה הבעיה? אלא מה שאנחנו צריכים להראות שאנחנו רוצים. כי אם אנחנו, אין לנו את הרצון העצמי מאיתנו, אז לא יתגבש לנו רצון של השתוקקות לקבל את הדבר, בגלל הקשר עם העליון. זה רק נועד לקשר. זה כמו ילד שבא לבקש מאביו. אביו לא רוצה לתת לו. הוא רוצה לתת לו, אבל אם הוא ייתן לו את זה בחינם, בלי שהוא מתאמץ בשביל זה, הוא לא באמת יקבל את זה כמו שצריך. הוא יקבל ויזלזל בזה. וזה יהיה כמו נזם זהב באף חזיר. ולכן צריך לתרוח. ורק אחרי שהוא תורח, אז הוא אומר לבורא יתברך, הנה, תרחתי, אני מראה את ההשתוקקות שלי, למרות תרחתי, אני לבד לא יכול, אני זקוק לך. ההזדקקות הזאת לך, בורא יתברך, היא לא באה בגלל שאני רוצה רק את הדבר, אלא בגלל שאני רוצה קשר איתך, ואני מבין שהקשר בינינו, שהיחד ביני לבינך הבורא, האהבה ביני לבינך, יש בה תפקידים. התפקיד שלך לתת את האור, והתפקיד שלי להביא את ההשתוקקות ליחד. הנה, אני מביא את ההשתוקקות ליחד, אני עושה את כל המאמץ שאני יכול לעשות. אחרי שעשיתי כל מה שאני יכול, אז אני בא ואני פותח עצמי לקבל גם את מה שהבורא עושה ביחד בינינו. אבל אם אני בא לבורא ולא עשיתי את כל מה שאני יכול מבחינתי, ואני אומר לו, תעשה אתה מבחינתך, ישאל אותי, חבר יקר, בני יקירי, ישאל אותי הקדוש ברוך הוא, אתה את שלך נותן ליחד? אם אתה נותן את שלך ליחד, ואתה רק רוצה שאני אתן את שלי ליחד, ואתה בא אליי בבקשה שהופכת להיות כבר דרישה, כי הרי אתה לא נתת את הצד שלך, אז תהיה פה כבר עזות פנים. זה כמו בן אדם הולך לחנות, מבקש, ממלא את העגלה במצרכים, ויוצא מהחנות. שואל אותו בעל החנות, חבר יקר, האם שילמת? אומר, לא. התפקיד שלך לספק את המוצרים. שלי לקחת אותם, אומר לו. אני בשמחה אתן לך את המוצרים, אבל אתה צריך קודם כל להיות שלם. תשלם. תהיה שלם, תראה שאתה רוצה. הרי אתה לא יכול באמת, המוצרים הם לא שלך. אם אני רוצה, אני אתן לך אותם. אם אני רוצה, אני לא אתן לך אותם. זה שאתה משלם, רק מראה לי שאתה בא למקום היחד. זה העניין של תשלום. הרי בסופו של דבר, הכל בא מהבורא. גם כשאתה הולך לחנות המכולת וקנית מצרכים, המצרכים האלה באו מהבורא. אז מה הבעיה שיוריד לי אותם לתוך המקרר? שיביא איזה מלאכון קטן, או כמה גמדים שסדרו לי את זה ישר במקרר. למה אני צריך ללכת לעשות את הקניות האלה? התשובה היא, אתה רק עושה את המאמץ. הרי אם תעשה את הקניות, אתה יכול גם שהם לא יגיעו לבתך. אבל תמיד אני רואה שכשאני עושה, זה פועל. אני מרים את הכוס, היא מורמת למעלה. אבל היא לא יכולה להיות מורמת למעלה בלי עזרת הבורא. הרי כל הכוח המניע הוא אותו כוח ראשוני שיצר את התנועה, והוא כל הזמן צריך להופיע. רגע אחד הוא לא מופיע, לא קיים את אותה התנועה, אין עוד מלבדו, יש רק את כוח הבורא. אז מותר לאדם לבקש, וגם אז צריך להתעלות מהדחף הפרטי שאני רוצה, ולכלול בבקשה תנועת נפש אמיתית של התבטלות לרצון העליון. בהתאם לחוק הרוחני שקטן מתבטל לעליון. קטן מתבטל לגדול. ואם העליון הוא גדול ממני, אז קטן, אז אני מתבטל אליו. ורק ההתבטלות הזאת היא הכוח של היחד. כי שם היה היחד הכי גדול, אבל אני בוחר בו עכשיו. אדם צריך לחוש שהוא מתבטל בפני עושה הנס. הסגרת הנס בפורים, היות והיא כל כך גלויה, אז היא מאפשרת לאדם להתבטל בפני בורא עולם, שעשה לנו ניסים בימים ההם, אבל שהם פועלים עלינו גם בזמן הזה. אם הם רק בימים ההם, אז זה לא קשור אליי. זה היה בעבר. העבר לא קיים עכשיו.
אבל אם זה גם בזמן הזה, אז זה רק הצטרפות. אז אני רואה שזה מעבר לזמן. המועדים הם זמן קוסמי, שפועל מידי שנה לנפש האדם. על זה אמרה, כתבוני לדורות. הפעולה הזו היא פוטנציאלית, והיא תלויה בהשתתפות האדם, שזה בא באמצעות מעשים וכוונות, כדי שנפשו של האדם תתפעם, והוא יוכל לקבל את ההשפעה הקוסמית. אז אם כך, מה זה נס? נסכם את העניין. הנס היא ההשתתפות, או היכולת שלי לראות את ההשתתפות של העליון בתהליך שקורה אצל התחתון, אצלי. כשאני רואה רק את השתתפות התחתון בעולם שבו אני מצוי, אז זה לא נס, אני לא רואה את הנס. הנס הוא תמיד מתקיים, עצם זה שאני חי ונושם והעולם לא נופל או מתקיים, זה נס. כי מהות הנס הראשונה שיש, שכל הניסים תלויים בנס הזה, מהו? לא. מה? כן? שהבורא ברא את הבריאה יש מאין. יפה מאוד. שהבורא ברא את הבריאה יש מאין. זה הנס. כי זה נס שאין לנו לבריאה שום כוח כזה. לכן האמונה בבורא זה אמונה בנס. איך הבריאה יכולה לתפוס בכלל שיש יש מאין? היא לא יכולה לתפוס. זה מעל, אפילו זה נס שכלי. השכל לא תופס מה זה, שפתאום יש משהו ולא היה לפני כן. התפיסה של הנברא היא בצורה של קודם ונמשך. לא היה משהו ופתאום יש. איך זה יכול להיות? וזה נקרא נס. אז כל פעם כשזה בניגוד לחוק היותר בסיסי שבתודעת האדם, בתבונת האדם, שהחוק הבסיסי בתנועה, בתנועה של תודעת האדם, של תבונת האדם, היסוד האמצעי, הוא שיש קודם ונמשך. אז אם יש קודם ונמשך, שכל נמשך אני רואה שיש לו קודם, חוץ ממה שאומרים לא נכון בתורת הקוונטים, שזה לא ככה, במכניקת הקוונטים, אז שם צריך לדבר על זה בנפרד. אז אנחנו צריכים לראות שאם אנחנו אומרים שיש משהו מעבר לזה, זה נס. בגלל זה מתייחסים לתורת הקוונטים, אני לא מבין מה קורה פה. משהו קורה פה לא סביר, לא כמו שאנחנו רגילים. אז אומרים, מי שלא מוכן להודות בניסים, בנס הראשון הוא לא מוכן להודות, אז הוא אומר, טוב, בוא נחקור ונראה. אבל רואים שזה חוקים לכאורה שונים, הם משפיעים אחד על השני, כי עולם עליון משפיע על עולם התחתון, אבל זה נס. אבל יש דברים יותר פשוטים, שאנחנו רואים שבמחשבה דברים גשמיים מתרחשים. אדם מסתכל על סרט מיקי מאוס, סרטים מצוירים, לא קורה כלום, ברור שאין חיה כזו שנקראת מיקי מאוס. סתם ציור שמישהו עושה, יכול לעשות את זה בכל צורה, יכול לעשות את זה כמו מלך האש, מלך המים, מלך הסופות, מלך הרוח, והוא רואה איזשהו ציורים שרצים על הקיר, והוא מתפעל ומתרגש וקופץ וליבו פועם וליבו לא פועם. על פי מה? לא קרה שום דבר פיזי, רק מחשבתי. איך המחשבה לבד מזיזה את הדבר, ויתרה מכך, לא ראית כלום. אתה אומר, אוקיי, אני קצת בא לי להתרגש, טוב, אני אדמיין משהו ואני אתרגש ממנו. מתרגש, מאיפה זה מתחיל? אז מתחילים לחשוב, קרה משהו לאדם ובגלל זה הוא חשב, איפה זה התחיל? איפה התחילה המחשבה הזאת? האם אני יכול ליצור מחשבה? אז אני יכול להתחיל לחקור ולראות שהיה משהו שהתחיל אותה, אולי סביבה משמעת גרמה לי לרצות לחשוב, אבל זה לא פלא שאדם לא זז, לא עושה כלום ודברים פיזיים מתחילים להתרחש אצלו, כמו למשל בחלום, כמו למשל בפנטזיה, שאדם מחליט עכשיו אני אדמיין על הסעודה ויוצא לו ריר בבטן,
יוצא לו גירוי של מיצי עיכול בבטן, לא נס, איך אנחנו יכולים להבין זה? איך אפשר להבין? שיגידו לי באופן רנדומלי, אוקיי, עכשיו תתרגש. אני אתרגש, ויגידו עכשיו תתרגש ואני לא אתרגש. אני אעשה מה שאני רוצה. איך? יתחיל לחשוב בפנטזיה ויראה שאני יכול לעשות. יש אנשים שיכולים להתגבר גם על מה שנקרא מכונת אמת. למה? כי הם יודעים לשלוט ברגש שלהם. וזה לא כל כך מסובך, זה רק קצת אימון. מתאמנים על זה. וכל מיני יחידות מתאמנים על זה. עד איזה רמה אפשר להגיע? כל אחד לפי רמת האימון שלו. אבל עצם זה שזה אפשרי לשנות את הפעימות הלב שלך רק על ידי החלטה שלך, מאיפה מתחילה ההחלטה הזאת? אז זה נראה כמו נס. אז כשאנחנו באים עכשיו לפורים, ואומרים על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות, אז מה זה הניסים האלה? שאנחנו מאמינים. שפה אותו בורא שברא את הבריאה יש מאין, התערב לנו בבריאה, עזר לנו, וזה רק עוזר לנו להתקשר יותר לאמונה הבסיסית שלנו שיש בורא. הנס שגילית לנו שיש דבר כזה בעולם, נס. שלא הכל פועל רק על פי קו הצד השמאלי של המוח, על פי קודם ונמשך. יש פה משהו עוד מוקדם לקודם ונמשך. כי איך אני יודע שיש סיבה ותוצאה? אני רק מאמין לזה. כי זה מובנה אצלי. אולי אין כזה דבר סיבה ותוצאה. מאיפה אני יודע שזה ככה? כי אני מאמין לזה. כי אני חי ככה. אין לי משהו אחר. ראיתי ככה, אבל גם מה שראיתי, איך אני יודע שמה שראיתי, אם זה היה ככה, אז גם זה תמיד ככה. איך אני יודע? כי ראיתי הרבה פעמים, אז מה? אז זה סיבה, אם ראיתי הרבה פעמים, אז התוצאה שזה קורה כל פעם. למה? למה? מכיוון שאני מאמין בלוגיקה, אני מאמין בקודם ונמשך. או בחוקי הלוגיקה האחרים שנובעים גם מהיסוד הבסיסי שיש קודם ונמשך, ויש ודאי ראשוני, והתוצאה היא תלויה בסיבות הקודמות לה, ובגורמים שהעבירו אותה את הסיבה הקודמת לתוצאה החדשה, אני מאמין בזה. אני לא יודע שזה ככה. אני יודע על ידי הסתכלות, גם את ההסתכלות אני מפרש על ידי קודם ונמשך. אז אני לא יכול להוכיח את זה על ידי הסתכלות שהיא עצמה עובדת על קודם ונמשך. אז איך אני יודע? לפי מה אני יכול לדעת שיש בורא בעולם? אם אני כבר נתון לקודם ונמשך, אז אני אומר, אתה יודע מה? בוא אני אראה לך שיש מעבר לסיבה ותוצאה. בוא אני אראה לך שאתה עושה 2 + 2 ונהיה לך 8. אומר, איך קורה? אומר, בוא תראה שבלי עננים אני אוריד לך מים. מהשמיים. בלי עננים. תראה, אין עננים, נכון? אין עננים? עכשיו ירד מים. איך אתה עושה את זה, הבורא? יש משהו שמגביל אותי, שואל אותך, הבורא? הרי אני נתתי לך את המחשבה הזאת שעננים מורידים מים. זה רק אתה מסתכל ככה. זה לא עננים מורידים מים. אל תחשוב שאם הדבר מביא לך את המכתב, שהמכתב שייך לדבר. יש משהו לפני הדבר שאתה לא רואה. איך אתה יודע? איך אתה יודע שיש קודם ונמשך? תבין שיש משהו לפני מה שאתה תופס, אחרת למה אתה תופס ככה? ולכן כל הזמן חוקרים, כי כל הזמן מנסים להתחקות על הסיבות והתוצאות, ויושב עליון שוחק מלמעלה ואומר, תראו במה הם משחקים. הם לא מבינים שכל ההתעסקות בקודם ונמשך בא רק כדי להגיע למקום שאתה עושה את היגיעה, ואז אתה אומר, וואו, למרות כל זה, זה רק בא לתפוס שיש משהו מעבר לזה. אם לא היית עושה את היגיעה, לעשות בעצמך את כל הקודם ונמשך, עד שהגעת לסי שאתה יכול להגיע בקודם ונמשך, לא היית מאמין בנס. כי היית תמיד מחזיק, אולי לא גיליתי עוד את הסיבה, ככה חושבים במדע, אולי לא גיליתי עוד את הסיבה שבגללה אני יכול להבין את הפעולה הזאת. ואז חוקרים והולכים לנקודות ראשוניות ועוד יותר ראשוניות ועוד יותר ראשוניות, מגיעים לחומרים כל כך עדינים ודקים, שפתאום אומרים, רגע, פה זה לא עובד קודם ונמשך, אבל איך הבנת שזה לא עובד בקודם ונמשך? רק על ידי שכל של קודם ונמשך הבנת שזה לא בקודם ונמשך. אז איך זה יכול להיות? מה, אתה על ידי קודם ונמשך אתה אומר שאין קודם ונמשך? אתה סותר את עצמך, לא יכול להיות שהדבר מוכיח נגד עצמו.
אז אין הוכחה. כשאין הוכחה זה נס, צריך פשוט להאמין בזה. כל החקירה באה בשביל הניסים, אז זה נקרא נס. אז אני רוצה לסכם את מהות הנס. כל הניסים שקורים בעולם הם רק פרטים בתוך הכלל שהבורא ברא את הבריאה יש מאין. כל יש, יש עין שנקרא האמונה, שנקרא עתיקה קדישה, שזה האמונה שמגיעה לעולם לא בזיווג דעקה שנקרא מחשבה, אלא מעבר לזיווג דעקה, והכל תלוי באמונה שמחזיקה את אותה מסגרת. היות ובעולם שלנו, האמונה מחזיקה אותנו, היא שכל של סיבה ותוצאה, כשאני רואה מעבר לסיבה ותוצאה, זה נס. למה? כי זה בא ממקום יותר עליון. המקום הכי עליון, ובכלל שיש בריאה, שבא מהבורא יש מאין. וכל הניסים האחרים, הם נגזרת של הנס הזה, שפועל באופן יותר קטן, בין עולם עליון לעולם תחתון, והעולם התחתון לא יכול להבין את צורת התרחשות החוקים בעולם העליון, כי מבחינתו זה לא עובד ככה, זה עובד באופן אחר, אבל כשזה, הוא רואה את ההשפעה של העולם העליון על העולם שלו, הוא רואה, וואו, נס. ולנו, לאדם, ניתנה יכולת להיות בשתי העולמות, בעולם הנשמה ובעולם הגוף. ואתה רואה שהנשמה משפיעה על הגוף. כשאתה מוכן לחיות חיי נשמה, אז אתה חי חיים של נס. אם אתה חי חיי נשמה, הנשמה היא כמו נס. ואתה רואה שהאהבה היא באה בצורה ניסית, והכלל והרגש בא בצורה ניסית. אתה עובד, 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 ופתאום הגיע רגש. אז אתה רואה שיש קשר, אתה לא יודע תמיד איך הוא, ומנסים לדחוף את זה בכוח של תרופות, של מהלכים, של... אבל יש סדר אחר. לך לפי סדר הנשמה, תגיע לאותם רגשות. אתה רוצה להכריח את הנשמה על פי הגוף, אתה רוצה להכריח עולם העליון על פי עולם התחתון, אתה רוצה לצעוק על הבורא למה אתה לא עושה ככה, שהתחתון יצעק על העליון, לא עובד ככה. אז זה נס. עכשיו אנחנו רוצים על פי זה להבין מה קרה בפורים. בבקשה. נשמע שאפשר לראות הכל כנס או הכל כמדע. כי בעצם אני יכול, כל דבר אני יכול לתרץ בשכל. לא כל דבר אתה יכול לתרץ בשכל. למשל את השכל, אתה לא יכול לתרץ בשכל. את השכל אני לא יכול לתרץ בשכל? תנסה. תסביר לי למה יש קודם ונמשך. בלי קודם ונמשך. אני לא כל כך מבין את השאלה, אני יכול לראות שיש קודם ונמשך, למה אני רואה את זה כנס? יש קודם ונמשך, איך אתה רואה? זה איזושהי עובדה. למה אתה סומך על הראייה שלך? כשאתה רואה משהו, זה אומר שהוא קיים? לא בהכרח. אז איך זה הוכחה? אבל זה אומר שמשהו שקיים, אני רואה אותו. לא כל דבר שקיים אני רואה, ולא כל דבר שאני רואה הוא קיים, אבל יש איזושהי הסקה לוגית באמצע. ואיך אתה יודע שהסקה הלוגית הזאת היא נכונה? איך אתה יודע שהסקה הלוגית זה דבר נכון? אני סומך על איזושהי התנסות עבר, על חוקים מסוימים שהגדרתי לעצמי. איך בדקת את התנסות העבר אם לא דרך הלוגיקה? הכל חוזר לי לדרך הלוגיקה, אבל גם את הניסים כביכול אני יכול להראות בדרך הלוגיקה. לא, רק אחרי שהם קוראים, אתה רק רואה שאתה לא יודע. אתה רואה התרחשות ואתה לא יודע איך זה קרה. אתה רואה שבדרך הלוגית אין לך שום דרך להסביר זאת. ואז אדם מתאמץ להסביר זה בדרך לוגית, עד שהוא מגיע לנקודות, כמו במכניקת הקוונטים, שפתאום רואה שהוא לא יכול להסביר. הוא יכול להסביר את זה פתאום במשהו שהוא בין לוגיקה לבין משהו שהוא לא לוגי. הסתברות. באופן הסתברותי זה יקרה ככה. אבל רואים שזה גם, יש דברים שקורים מעבר להסתברות הרגילה. ואז אומרים, אנחנו לא יודעים למה זה קרה ככה. זה מעבר להסתברות הרגילה. אבל איך זה בכלל שיש בריאה? לא הגיוני. לא הגיוני. אז אומרים, לא, אז אני אצמד להיגיון, כי זה מה שיש לי. אבל מי אמר שההיגיון הוא נכון? אבל אני זוכר, שמעתי מהרב שאי אפשר להוכיח את זה, שאין היגיון, שיש בורא בתוך הבריאה. נכון. גם אי אפשר להוכיח את זה שאין היגיון בתוך ההיגיון, אז זה בעצם, יש פה איזושהי קפיצה אמונית. אני מחליט לראות את זה באמונה, או שאני ממשיך לחפש את זה בתוך ההיגיון. כי אין לך ברירה, כי אתה רואה שאתה, אין לך ברירה אלא תבונה, והתבונה
היא כוח של קו השמאל של הבריאה עצמה. ואם זה הכוח של הבריאה, שזה עובד בקודם ונמשך, ובזה אני מאמין, אז אני צריך להאמין, גם שזה מתחיל מאיזשהו ודאי ראשוני, לפניו, כי אחרי מאיפה זה הגיע. כי אני מאמין בקודם ונמשך, אז יש קודם. אז אפשר לומר שאולי יש קודם ונמשך בצורה אינסופית אחורה, שיש נסיגה אחורה בסיבות ותוצאות אינסופיות. אפשר לומר, אבל אפשר, צריך לומר גם שיש ודאי ראשון, כי המחשבה עובדת עם איזושהי התחלה. היא לא עובדת בלי התחלה. כי אני חושב דרך איזושהי ודאי שממנו אני משיג את המסקנות האחרות. מי ודאי שאני יודע, אני משיג את המסקנות האחרות. למשל, אם אני רואה שזה קיים פה, הקוס הזאת, ועכשיו פתאום היא לא קיימת, אז אני אומר, רגע, אני מתחיל לחשוב ממשהו, מאיזשהו נתון, מאיפה הנתון הזה. הנתון הוא איזשהו סוג של ודאי, שאני מכניס למכונת התבונה של קודם ונמשך, ואני מוציא תוצאה. אז מי זה הוודאי? מה זה הדבר הזה שהכנסתי למכונה? מאיפה הנתונים האלה? אני צריך להאמין באיזשהו ודאי ראשון שהוא הנתון. אותו אני מכניס, זה להאמין במציאות. אני מאמין במציאות. אז הדבר, כביכול, הדבר היחיד שאני לא יכול להוכיח בשכל זה שיש, זה מה זה הוודאי הראשון הזה. נכון. כל השאר אני יכול להוכיח בקודם ונמשך, הסתברותי באיזושהי צורה. אתה משתמש במחשבה הראשונית של קודם ונמשך, אתה לא יכול להשתמש בה, להוציא מן התוצאה, בלי נתונים. אתה מאמין בנתונים. עכשיו, כשהנתונים סותרים את הקודם ונמשך, מה קורה? אז הם צריכים ביחד לעבוד. אז אני צריך את שניהם לקבל. זה כמו נושא לנסו. יש ודאי ויש תנועה. עכשיו, את התוצאה, איזה תוצאה אני רוצה, אני צריך עוד דבר. מה אני צריך? לראות שהכל הולך למקום שאני רוצה להיות מאושר. אני לא זז בלי איזושהי תועלת שאני רוצה לקבל מזה. ואז אני צריך, רואה שהוודאי, אני מפרש את הוודאי הראשון ואת התנועה שלי כדי להגיע ללהיות מאושר. זאת אומרת שהוודאי הראשוני לא זז בלי להגיע לאושר. זה גם אומר שהוודאי הראשוני, הראשוני הראשוני, לא זז ולא עשה תנועה של הבריאה, אלא כדי להביא אותה לאושר. לעתים לנבריו. ככה המוח שלי תופס. אולי יש משהו אחר? לא יודע. זה מה שהמוח שלי, אם אני מקבל את התבונה שלי, אז היא חייבת לתפוס בצורה הזאת. אפשר עוד קצת, כי אנחנו קצת אחרי הזמן. כן. אז זה מסביר לי את תפיסת המציאות שלי, מה שהרב אמר עכשיו. ובתוך תפיסת המציאות, אני רואה שעדיין אני יכול להוכיח את הכל באיזושהי תנועה הסתברותית של קודם ונמשך. אבל יש דברים שאתה לא יכול להוכיח. למשל את הקיום עצמו, או למשל... הקיום עצמו חוזר לוודאי הראשוני. או את מה שקרה בפורים, או את מה שקרה בכך שבאופן הסתברותי, למשל, לא יכול להיות שהיהודים באופן הסתברותי כל כך קטנים מכל העולם ומשפיעים כל כך על כל העולם. אולי אני יכול להוכיח את זה בצורה כמו שיש משפחות שיש להם השפעות גדולות, כמו שיש עכשיו הייטק שהוא נורא משפיע על העולם. למה דווקא הייטק? יש משהו שקורה שהוא, יש משהו אם בחינוך. אם דווקא הייטק, אז הייטק שונה מאחרים. נכון. אז אם ככה, יהודי שונה מאחר. אז אם יהודי שונה מאחר, אז צריכים להבין למה. למה? הוא גר בכל מיני ארצות, הוא שייך לכל התרבויות, יש משהו בדם שונה? לא בודקים, לא מוצאים. לא מוצאים שהאדם שלו שונה, שהאיברים שלו שונים, נראה אותו אדם. אלא אם כן ניקח את תורת הגזע ונגיד שהוא שונה מבחינה גזעית. ולפי חינוך, לפי ערכי התורה של... אנשים כזה. מתחנכים במקומות שונים, גם לא בדרכי התורה, ובכל זאת הם שונים ומשפיעים בצורה אחרת בעולם. אני מסתדר בהיגיון שיש משהו שורשי בחינוך ובערכים של התורה שעדיין מושרשים. כמו אבל התורה לא... של... יש אנשים שאלפיים שנה, אלף שנה לא שמרו תורה. אלף שנה זה עובר מדור לדור? מי שלא שמר תורה אלף שנה, הוא כבר לא יהודי בהגדרה, הוא כנראה לא, התבולל כן באיזשהו שלב. על פי היהדות הוא יהודי בהגדרה. גם מישהו שלא שומר תורה הוא יהודי בהגדרה. למה? כי יש לו נשמה של יהודי. היהדות לא נקבעת על פי מי ששומר את התורה, אלא על פי מי שיש לו נשמה של יהודי. גם אם בן אדם אומר, אני לא שומר תורה, הבן שלו לא שומר תורה, הבן של הבן של הבן, הוא יהודי. כמו שאמר, אם אך שמו וזכרו, היטלר הרשע. הוא אומר, לא אכפת לי מקיים תורה. הוא יהודי, הוא בסוף גם יקיים תורה. למה? כי יש לו נשמה של יהודי. יש לו נשמה של מאמין. מאמינים בלי מאמינים אנחנו.
טוב, אנחנו נעצור כאן, אנחנו נדבר על פירוש הנס על הניסים, בעזרת השם בשיעור הבא.